וכשהתחילו העירותים, אני חושבת שגם הפסיקה המוזיקה, ואני אומרת לחבר'ה שהיו לידי, מה זה, אני שומעת יריות רגילות. עכשיו, הייתי לוחמת בצבא, אז אני גם יודעת לזהות יריות. ואמרתי, אין מצב, כאילו לא ייחסתי לזה כל כך חשיבות. מלא אנשים התחילו ללכת, אני והחברה היינו בשוק, כאילו, עד שחיכינו כל כך הרבה זמן למסיבה הזאת, אמרנו, לא ידענו מה לעשות, כאילו לא ראינו את עצמנו באותו רגע, לוקחות את הדברים שלנו והולכות. ואז מישהו רץ אליי בפאניקה, ואני רואה על הפנים שלו שהוא בפאניקה. ואני אומרת, מה קרה? כאילו, למה אתה רץ בפאניקה? הוא אומר לי, יש מחבלים. אני כזה, מה? יש מחבלים? כאילו, ישר חיפשתי את חברה שלי. ואמרתי לה, בואי, יש מחבלים, ואני אוטומטית שולפת מצלמה, ואני חושבת שעד הרגע שלא באמת ירו עלינו, הייתי מאוד אדישה. כאילו, אפשר לשמוע את זה גם בסרטונים שלי, שאני צוחקת, ואני כאילו לא באמת מבינה מה קורה סביבי. הייתי 20 מטר מהפנייה לכיוון השטח, ואנחנו פשוט שומעות צרורות של יריות, אנשים צורכים, רצים לכיוון שלנו. אני שומעת גם את הירי הבודד של האקדחים, שזה מאוד מבדיל בין הקלצ'ניקוב או הצרור של היריות על אוטומט. ופשוט באותה שנייה אמרתי לאותה חברה שהייתה איתי ברכב, תעופי מהרכב, סגרנו את האוטו, נעלתי את האוטו, ואת שומעת את השריקות של היריות, של הכדורים עוברים, והדבר הראשון שעולה לי לראש זה פשוט הדברים שלמדתי בצבא, וכל הטקטיקות וכל לרוץ שפוף, ולנסות להסתתר, ולרוץ לא בקו ישר, כי הדבר הראשון שעלה לי לראש זה אם יש עכשיו איזשהו כדור טועה, לא יודעת, כדור כלשהו שהוא לא מכוון ספציפית למישהו, הוא פוגע בי, פוגע בחברה שלי. לאותה חברה, ברגע שיצאנו מהרכב, לא עבר 10 שניות והיא לא הייתה מסוגלת לרוץ בכלל, אז תפסתי לה את היד ואמרתי לה, הכל טוב, אני איתך, אנחנו ביחד, לא להילחץ, ניסיתי להרגיע אותה כמה שיותר, כי אי אפשר להתמודד עם בן אדם שפשוט קופא במקום כשאת צריכה לברוח. ובאותו רגע פשוט באמת הבנתי שזו סיטואציה שאת לא יכולה להישאר איפה שאת נמצאת, את לא יכולה להתחבא. אז המשכנו לרוץ, באיזשהו שלב היא אומרת, תקשיבי, אני לא מסוגלת יותר, אני חייבת לשכב, בואי נשכב. אני אומרת לה, אוקיי, בואי נשכב. עכשיו, היינו כבר בשטח פתוח, מאוד קשה לרוץ בשטח פתוח כזה. באיזשהו שלב יש איזשהו מבטח שהוא בלי נשק, שהוא צועק והוא אומר, אתם רצים לכיוון השני, אתם רוצים ישר למחבלים, רוצו לכיוון השמש, לכיוון המזרח, סליחה. ואני אומרת לו, איפה זה מזרח? כאילו, מה אני עכשיו מחשב איפה זה? כאילו, לא הייתי בראש בכלל לדעת איפה זה. כאילו, מצפן, אין לי מצפן. אמר לי, פשוט רוצי לכיוון השמש. אז באמת המשכנו לרוץ, וגם תוך כדי הריצה אנחנו רואים עוד חברים טובים שלנו שרצים איתנו. אז רצנו לכיוון הפרדס, ואז הגיע רכב גם של מישהו מהמסיבה, תוך כדי שהוא נוסע ממש מהר, אני מתחננת אליו, עוצרת אותו, ואומרת לו, בבקשה, רק תעלה אותנו למעלה. עלינו על הרכב, היינו 6 אנשים מאחורה, 2 מקדימה, התחלנו לנסוע מאוד מאוד מהר, ואז היה עוד אנשים שעצרו אותנו. והנהג, קוראים לו אופק, והוא אומר, אין לי מקום ברכב. ואז אני ישר אומרת לו, בבגז', שים אותם בבגז'. ובמהלך הנסיעה אנחנו נוסעים באמת בשטח על 150, 160 קמ"ש. אי אפשר, כאילו, הרכב, אין לי איך להסביר במילים את התחושות בכלל, התחושות החוסר ודאות. כל דבר יכול להפתיע אותך בדרך. יש מלא עירותים שנופלים לידינו, כי זה שטח פתוח, אז כיפת ברזל אולי לא מיירדת לשם, אז את שומעת מלא בומים מאוד מאוד חזקים. ועברנו את המחסום המשטרתי. זה מצחיק שהדבר הראשון שעלה לי כשעברנו את המחסום זה שלא יעצרו אותנו בדרך, כי אני יושבת על בן אדם, אנחנו 10 אנשים ברכב. אבל לא עצרו אותנו. המשכנו לנסוע והגענו לבית קמה, לתחנת דלק של בית קמה. ואני חושבת ששם הפעם הראשונה הרגשתי בטוחה.